שאומרם עשינו אותה, אבל יש הרבה תוספות, נראית גימטריה מעניינת, אולי שאומרת משהו. בכל זאת מה שכתוב פה, התשובה להקל, זה כפי שנראה מופיע בתורה, בטבלה שנראה, מופיע התשובה להקל, שהגימטריה של ה-781. נו, מה זה 781? השנה שלנו, תשפ"א. גם בטבלה שלנו שעוסקת בקודים בתורה, גם הקודים בתורה 781. כן, כמובן שמדברים פה על התשובה להקל בשפה שתי המילים, היות וזה אמצעי להגיע לשנה הזאת, ושתהיה לנו מהשפות הרים מביון, כן? שיהיה תש אף, שאף והקל של הקדוש ברוך הוא, כי הוא הנרד. כמובן שזה גם הקודים שבתורה, כי כל העניין של הטבלה הזאת ללמד על הקודים שבתורה, לכן צריך להוסיף את הקודים בתורה עם הכולל. ספת כולל בלדים זה לא כמו שחושב שזה משחק, זה, יש איזה הסבר, חצרנו ספר שלם על צורת הגימטריה, ויש כמעט 200 עמודים, והכל היסודות של הגימטריה, איזה סוד גימטריה, איזה גימטריה כך ולמה היא כך ומה היסוד, כמובן שגימטריה זה עולם שלם, הזוהר אומר בתיקונים שהגימטריה תתגלה בכל עוצמתה לפני בית המשיח, ידוע. בכל זאת נראה את הטבלה, הרבה מילים, כן, צריך להתרכז, אבל הטבלה גם מאוד משמעותית, היות וכולה מופיע כפי שתראו פה בספר אחד וכמה פרקים, הנה נראה את זה. כן, מה אנחנו רואים פה? דבר ראשון, כפי שאמרנו, כל זה מופיע בספר בראשית, ו-674 אותיות בשורה, ידוע 674, כתוב בספרים, זה גימטריה התירד, אז תירד הארץ. ידוע שבשנה הזאת, מלחמת העולם הראשונה, טוב, בכל זאת מעניין, 674 אותיות בשורה, ו... ספר אחד וכמה פרקים, ג' זין. בכל נראה פה הרבה הרבה מילים, כדאי לעקוב, לא ככה להסתכל בריפוך, בשטחיות, יש בו מסרים חשובים ביותר ומשמעותיים ביותר, כפי שתראו גם כמובן גימטריה, דילוג אותיות משמעותיים. כן, מה יסוד הטבלה? יסוד הטבלה שחיפשנו זה קורונה, קורונה מלא, קורונה מלא, עם הווירוס. הווירוס זה מינימלי בכל התורה כולה. כלומר, יש לנו פגישה הכי טובה של הווירוס והקורונה, לא פשוט. בכל זאת, יש דברים אחרים כמובן מעניינים. חיפשנו עם כל זה שייך לשנה שלנו, כן, בתשפ"א. ומה שעוד חיפשנו, חיפשנו את הפורים, ידוע שבפורים בעצם בעבר זה היה ככה מכה חזקה ביותר של הווירוס, כן, סעודת פורים, אבל נו, יודע מה השנה הזאת יהיו. בכל מופיע פה פורים, שלא קשר גדול לקורונה כמובן, ונו, נראה מה יהיה בתשפ"א, תשפ"א. ראינו כבר את הווירוס בתשפ"א, תשפ"א, נו. מה צריך לעשות? אז ראינו כבר בגימטריה, פשוט לא יומן, מינימלי בכל התורה כולה, תשובה לקל, תשובה לקל עם שתת מילים הגימטריה של תשפ"א, פשוט לא יומן מרמז, לדעתנו שהשנה הזאת נצטרך לעשות תשובה, בוא, תשובה לקל, מי יודע אם זה לא יהיה בגלל שרות, מאיראן, הקורונה עצמה, נו, זה מה שהגמרא אומרת במסכת סנהדרין פרק חלק, אם לא עושים ברצון, מעמידו למלך השערן, כאמן, אז היה אמן, היום יש המנאי, כן, גם המנאי מופיע פה, כן. המנאי בפורים, וזה לא סתם ידוע שהרי הקדוש אומר, שהאותיות אמן זה אותיות חזקות של הגבורה, של מנספח, עם מאי גבורות, זה לא פשוט כל הדברים, כן, זה לא סתם, אשר שם שמות בארץ, כלומר אומר שאל תקרא שמות אלא שמות, מה הקשר הזה? ידוע שהקדוש ברוך הוא רוצה ללמד את ישראל
מי יש להם עסק, איזה אומות, ולמה יש, נו, זה העניין של שמות. כשיש לנו את המנאי היום, אז צריך לזכור שזה גם המן שיהווה פורים, כן, שרוצים להשמיע את ישראל, זה מה שביטוי הגמרא אומרת, כן, מלך קשה כהמן, המן. אם כן, פורים, המנאי, מופיע פה, פשוט לא יומן, ואפילו התאריך של פורים, להגיד לנו שאל תיצור שזה פורים אחר, לא, זה ביהודה לדדר, אם אדם מבין, משמעותי שיהודה לדדר מופיע עם פורים, והפגישה הכי טובה של קורונה והווירוס, תשפ"א, רחוק מלהיות מקרי. אם כן, זה בא להסיר לנו שיש לנו המן, והוא צומח כמובן, מעבירות של ישראל, כן, יש לנו פה את איראן, אנחנו כן, המנעים, אבל יש לנו פה עוד דברים מעניינים, וזה הכל בתקווה, בתקווה שאנחנו אמרנו כבר, חבר שמקובלים אמרו לי, שתחפש בטבלות ותראה שיש תמיד קשר לדמויות בפורים, לפורים בעבר, היות ותשורת המת על הנצח, מה גם שהפעם הצהרת, מאיראן, ממש כמו בפורים, פרס, כן, פרס בעבר, אבל הם עברו, האיראנים עברו מאוד את הגזע האיראני, כן, הארי, ולכן קורא להם איראני, כן, אבל המקור זה פרס, כפי שחזרו משמע, לחצה את הפרוסה, עולמים אז. בכל זאת, מעניין ביותר, שיש לנו פה את באמת הפגישה הכי טובה של הווירוס שבה, עם הקורונה ועושה צורות גדולות. בכל זאת המעניין הוא גם, כפי שאמרנו שיש פה הקשר לפורים, כפי שמקובלים אומרים, שהקשר הוא ברור, שבטעם על הנצח, כי יש לנו מעניין, יש לנו את מרדכי, מעניין שיש פה מרדכי, יש פה את אסתר גם, אמנם דילוג די גדול, אבל היא מופיעה פה, אסתר. כן, אסתר מופיעה, אם את א', זה דילוג די גדול, לא יכולת היא מופיעה, לא תמיד היא מופיעה, רואים פה, א', אסתר, כן, והמעניין ביותר שמופיע, מישהו אחר שמאוד קשור, קורש, ידוע, קורש היה בזמנו, הוא היה מלך פרס אז, מעניין, הוא היה מלך פרס, וידוע שהוא, נתן לישראל רשות להתנחל בארץ, אפילו לבנות בית המקדש, והוא נקרא גם על ידי ישעיהו, פרק ממאי, קורש משיחי, קורש משיחי, בגלל שהוא עזר לישראל להתנחל, ונתן להם רשות אפילו בית המקדש, לכן הוא קיבל את התואר משיח, עד כדי כך, את הדבר באמת, היה לנו את טראמפ, דונלד טראמפ, שהמקובלים אומרים אותו דבר, הכיר בישראל ברמת הגולן, מה יקרה שלנו, מה תגולנו, אומר זהו זה של לינקן, בכל זאת, הכיר בירושלים עיר הקודש, הכיר בישראל, הכיר מנבואות, שמבטיחו שישראל יחזור בחזרה, נו, דבר גדול, והכיר בו עם תנחלויות, אוקיי, שטן כמובן, זה שנכנים נגד התורה, זה השמאל, השמאל פיפול, וכמובן שזה קשור לדמוקרט, בגימטריה שטן, למה בגלל שהם נגד התורה, הם מתירים דברים נגד התורה, דברים שהביאו את המבול, אבורשן, הומוסקסואליטי, זה מה שבשעתו אמר אובמה, כן, שהוא ירשה את זה, כמובן להצליח את דעת הקהל, כן, אז אמר, לא יאומן, זה הביא את המבול, ידעו ותשחק אותו לארץ, זה הסיבה, בכל זאת, זה הסכנה, בכל זאת, נו, יש סתה לצערנו, וגם בארץ הוא פועל עם הערב רב, רואים איזה צרות יש, מפריע את הגאולה, בכל זאת אנחנו מבטחים, שאליהו יבוא עם המשיח ביחד, כמובן צריך את התשובה לקהל, והקדוש ברוך הוא ידע כנראה, שם מאוד מעניין פה, שרואים פה עוד דברים מעניינים, רואים פה דרך אגב, שבתקווה, באמת שנזכה לרפואה, רפאל, כן, שנזכה לרפאל, שירפא אותנו, כמובן, הכל תשובה, כן, איך אומרת הגמרא, גדולה תשובה שמביאה לעולם, גאולה לעולם, כן, נו, כמצל, המעניין שמופיע פה בן ישי פעמיים, עושים פה בן ישי, זה בן ישי, המעניין גם שמופיע פה הצלה דילוג מאוד קטן עם המלאך, המלאך רפאל, נו, אותו אנחנו צריכים,
הוא בא לרפוץ את אברהם, גם שיבוא לרפוץ אותנו, צריכים אותו מאוד, כמובן. ויחד עם זה כבר היינו בטבלות אחרות, שהתופעה הזאת היא הכנה למשיח, הכנה למשיח. ראינו טבלות ממש ברורות, גם פה יש אומנם מילה הכנה, דילוי דקדון ומשיח לא רחוק מזה, כן? כל זה זו התקווה, התקווה שישראל יחזרו בתשובה ונזכה באמת להסלה, לרפואה. וטבלה מאוד משמעותית, צריכים לדעת, דילוג קטן של הווירוס, וספר אחד, כן, רק כמה פרקים. התוכנה הזאת היא של דוקטור אלכסנדר רוטנברג, כן, שהוא מדען, למד ברוסיה, ואחד פרופסור, כמו פרופסור ריפס, פרופסור ריפס הראה לו, את התופעה של הדילוגים, הוא בדק ואמר, ברור, הוכחה שתורה משמיים, דרך אגב גם מדענים אחרים, מהרווארד, מייקלסון, אולסה, חזר בתשובה, אלכסנדר רצמו, כמובן, דוקטור רוטנברג שעושה את התוכנה הזאת, רם, הוא חזר בתשובה, שבשבת, הכל, אם כן, טבלה מאוד משמעותית, הרבה מילים, ורחוק, מאוד שדבר כזה יקרה במקרה, כן? שממש גישות הכי טובה. דוקטור רוטנברג אומר שיותר חשוב מסטטיסטיקה זה פגישות הכי טובות, קורונה עם הווירוס, מינימלי בתורה, כן? המלאך, הצלה דילוג קטן בכל זאת, טבלה מאוד לא פשוטה, ומאוד אקטואלית, מאוד חשובה, ייתן השם כבר, באמת שנזכה לחזור בתשובה, כן, השנה הזאת ראינו 781 פשוט לא יאומן, הגימטיה של תשובה לכל, מי יודע, מטרים איזה ברור שעשו תשובה, נו, אם לא עושים ברצון, מי יודע, אם זה הקורונה, אם זה איראן, אם אמן, אמן של ימין, יביא את ישראל, אומרים שעכשיו הם מאוד ססים ושמחים, יש להם את ביידן, ביידן שאו שהוא לא יש בדין, הוא יעשה דין גדול ישראל, כן, מאדם שהבנדה שלו כולם, החבורה היא אנשי אובמה שיעשו הכל, לחזור בחזרה, לא, אובמה בטח יותר מחגם, להגיד לא רק את רמת הגולן, לא רמת הגולני שלו שלכם כבר מירושלים, מה זה אסלאמי, יסכים שישראל יקבלו את הירושלים, ברור שעם ישראל אומר לפני סכנות גדולות ביותר, מה גם שהתעורר האגי הזה, האגגי, האג בהולנד התעורר עכשיו עדיין של ביידן, מפני טראמפ הזהיר אותם מאוד, הם פחדו, נו עכשיו הם חגיגה, כן, ישראל הולכים למשפט, נתפוס את נתניהו, נתפוס את גנץ, כן, הם עררו את החיים שלהם, טוב, מצב מאוד לא פשוט, והתשובה היא רק תשובה אחת, תשובה לקל, לחזור לקל, אז הנה 781, שנה של ברכה, של ישועה, וכמובן כל הדברים הטובים שאנחנו מחכים להם, הכל נמצא פה, כן, הכל נמצא, אם כן, טבלה מעניינת, משמעותית, וכמובן שמאוד מאוד אקטואלית לימים האלה, כפי שמעתי הרבה מילים פה כדאי, לראות טוב טוב, יש כמה פעמים משיח, משיח בן יוסף, משיח בן דוד, כורש, ולימודים חשובים, מאוד חשובים, אפילו מופיע פה זה, כן, תשועה הכל, אם כן, טבלה אקטואלית משמעותית, והתקווה באמת של לכבוד פורים, נזכה באמת, לששון ושמחה, כמו שהיה ליהודים אז, אבל רק אם שומעים לרבנים, שומעים לדעת תורה, כמו שבפורים, מה הסיר אותם בפורים? הלו ממש היו בסכנת השמדה נוראה, להרוג את היהודים מנער זקן, תאב ונשם ביום אחד, זה מה שרצה. וברוך השם ישראל שמעו לרבנים, אמרו אסתר ומרדכי, אמרה להם, רבותיי, אתם רוצים להתקיים או שיהיה לכם שואה, כמו שהגלגול של אמן בא בהיטלר, גם גלגול של אמן כתוב בספרים,
נו, מה היה אז? שהרבנים אמרו בפירוש כתבנו ספר שלם, כדאי לקרוא את זה, כן? השואה בקודם בתורה, כן? הבאנו המון מובאות של מה שהרבנים אמרו, הזהירו בפירוש, רבותיי, אתה משיך עם ההתבללות, עם חילולי שבת, הנה יש לכם היטלר, אתם עושים חוקים ראשונים, חדשים, אתם הרפורמים, יבוא לכם חוקי נירנברג, עשו חדשים, גם אסור להתחתן עם ידיעה, לא, לא. פשוט לא יומן, אבל לא, מה עשה, הם שחקו על הגולה לרבנים, שחקו עליהם, שחקו עליהם, ראינו מה אתה היום, ברוך השם, בפורים, הם שמרו, קיבלו את התורה שבעל פה, לפני זה הם חשבו, קיבלו רק תורה שבכתב, תורה שבעל פה שרבנים יגידו לנו מה לעשות, אבל שראים מה זה עשר מדרכה, אז בפורים קיבלו את התורה ברסון, לא, מה נעשה היום, יש לנו את הלפידים, את ה... ערב רבים, כן, לצערנו עושים הכל לפגוע בתורה, בשבת, בקדושה, נו, וסכנות נוראות, שוחקים על הרבנים, החרדים, הסתות נוראות נגד חרדים, מי יודע איזה דינים קשים יבואו על ישראל, לזכור שזה לא הסיבה שהשואה בגרמניה, כן, בגלל שרגעו לרבנים, שוחקו עליהם, קריקטורות עליהם, שזה התורה, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, בשביל התורה בראשית, בשביל התורה שנקרא ראשית, בשביל שישראל שנקרא ראשות. ראשית, אתם רוצים שהעולם יתקיים הלאה, והקורונה תלך ממכם? רק דבר אחד יש לעשות תשובה, לדעת שהעולם נברא בשביל התורה, בשביל ישראל, בלי תורה. אין ישראל, אין עולם, כן? כמו שבא מבול. אם כן, טבלה חשבה ומעניינת ואקטואלית ביותר לימים אלה.